הכרנו את הנוסחאות באמצעותן ניתן לפתח את טור פוריה, והגיע הזמן קצת ללכלך את הידיים. הדוגמה הראשונה שאני ארצה לפתור, פתחו לטור פוריה את f של x שווה x בתחום x בין מינוס 1 לבין 1. קודם כל, מה שאני רוצה לעשות זה לצייר, הפונקציה נראית ככה. זה אומר שמה שאני אפתח בסוף יהיה לא הפונקציה הזו, אלא כזכור, פונקציה מחזורית ממינוס אינסוף עד אינסוף. כלומר, מה שאני באמת אפתח זה את זה. כשהדבר הזה מוכפל אינסוף פעמים. איך אני מפתח את זה? בדיוק לפי הנוסחאות ממקודם. אני הולך לעבוד 1-1, קודם כל אני כותב מהו A0, זה 1 חלקי L, ה-L שלי במקרה הזה הוא 1, ויש לי כאן אינטגרל ממינוס 1 עד 1 על x dx. אני מיד מזהה שהאינטגרנד הוא פונקציה אי-זוגית, הגבולות סימטריים, ולכן זה 0. בדומה, כשאני מחשב את an, אני כותב 1 חלקי L, ה-L שלי הוא 1, אינטגרל על x כפול קוסינוס של n פאי x חלקי L, כלומר חלקי 1. הגבולות הם סימטריים, האינטגרנד הוא פונקציה אי-זוגית כפול פונקציה זוגית, סך הכל פונקציה אי-זוגית, ולכן זה שווה ל-0. נשארתי עם bn. bn מוגדר להיות עוד פעם 1 חלקי L, ה-L שלי הוא 1, אינטגרל ממינוס 1 עד 1, על x כפול סינוס של n פאי x חלקי 1 dx. הכלי שאני הבטחתי להשתמש בו הוא אינטגרציה בחלקים. אני מגדיר ש-u שווה ל-x, v-tag יהיה סינוס של n פאי x. אם u הוא x, אז u-tag הוא 1, v יהיה האינטגרל על סינוס שהוא מינוס קוסינוס. יש לי כאן מינוס קוסינוס של n פאי x חלקי n פאי. אז אם זו, אלו האינטגרציה בחלקים שלי, עכשיו יש לי u כפול v. אבל לפני זה אני רוצה לייצר ולהיזכר שהאינטגרנד כאן הוא פונקציה אי-זוגית כפול פונקציה אי-זוגית, כלומר סך הכל פונקציה זוגית. כלומר, יהיה לי יותר כיף לקחת חצי מהתחום מ-0 עד 1, ולהכפיל ב-2, וזה מה שאני הולך לעשות. אז זה שווה ל-2 כפול u כפול v, שזה מינוס x קוסינוס n פאי x חלקי n פאי, כל זה מ-0 עד 1, פחות זה כפול זה, כלומר סך הכל, ועוד אינטגרל על קוסינוס n פאי x חלקי n פאי dx. שמתי את הסוגריים המרובעות האלו כדי לא לשכוח את השתיים שמכפיל גם אותו וגם אותו. זה חשוב עוד יותר כשיש לי מינוס מחוץ לסוגריים. האינטגרל הזה לא יתרום כלום. אינטגרל על קוסינוס ייתן לי סינוס. הגבולות של האינטגרל הן מ-0 עד 1. אז האינטגרל הזה ייתן לי סינוס. סינוס 0 יהיה 0. וסינוס n פאי הוא גם כן 0. אז הוא לא תורם כלום. אני מקבל ש-bn שווה ל... הצבת ה-0 כאן מבטלת את האיבר כולו בגלל ה-x הזה, נשארתי רק עם ה-1 הזה. אז יש לי כאן מינוס 2 חלקי n פאי כפול קוסינוס של n פאי 1, כלומר n פאי. הדבר הזה הוא כמו מינוס 1 בחזקת n, אז יש לי כאן מינוס 2 כפול מינוס 1 בחזקת n חלקי n פאי, ואני יכול לעבור לכתוב את הטור עצמו. שאלו אותי מהו הטור, אני יכול לסכם ולומר f של x שווה ל-a0 חלקי 2 כלום, סכום על an כפול קוסינוס לא עושה דבר, נשארתי רק עם הסכום על bn. יש לי כאן סכום על מינוס 2 כפול מינוס 1 בחזקת n חלקי n פאי, כמובן יכולתי להכניס את המינוס לכאן ולהפוך אותו להיות n ועוד 1, כפול סינוס של n
פאי x חלקי 1, כלומר n פאי x, והתחום הוא ממי n שווה 1 עד אין סוף. אז זהו סדר הפעולות. הוא אולי קצת ארוך לפעמים, אבל הוא מאוד מאוד פשוט. מחשבים את a0, את an ואת bn, משתמשים בארגז הכלים שלמדנו, ומכניסים בסוף לתוך הנוסחה שלנו. אני רוצה לעבור מכאן לדוגמה אחרת. פתחו לטור פוריה את f של x שווה ערך מוחלט של x בתחום x בין מינוס 1 ל-1. שוב פעם אני רוצה להבין מה אני מצייר. פונקציית ערך מוחלט של x בין מינוס 1 ל-1 נראית כך. מה שאומר שאחרי שאני אפתח את הטור, מה שאני אכתוב כאן בסוף, יתאר לא רק את האזור הזה, אלא גם מחזוריות תמידית של זה. משני הצדדים כמובן. ואני הולך לעבוד בדיוק לפי אותו סדר פעולות. A0 יהיה 1 חלקי L, ה-L שלי הוא עדיין 1, אינטגרל ממינוס 1 עד 1 על ערך מוחלט של x, dx. מה עושים עם ערך מוחלט? בדרך כלל אני פשוט צריך לפצל את תחום האינטגרציה לאזור הזה ולאזור הזה, אבל כאן זה יותר קל. כי אין לי כאן סינוס של ערך מוחלט או משהו מבלבל כזה, יש לי כאן סך הכל אינטגרל על פונקציה זוגית בגבולות סימטריים. זה כמו פעמיים אינטגרל מ-0 עד 1 על x dx. הדבר הזה הוא פעמיים כפול x בריבוע חלקי 2 מ-0 עד 1, מה שנותן לי 1. לא מסובך מדי. זה היה an, a0. ה-bn, אני אחשב אותו כבר עכשיו, יהיה מאוד מאוד פשוט. 1 חלקי 1, אינטגרל ממינוס 1 עד 1 על ערך מוחלט של x כפול סינוס של n פאי x חלקי 1 dx, פונקציה זוגית כפול פונקציה אי זוגית, נותן לי פונקציה אי זוגית, הגבולות סימטריים, אז זה נותן 0. an הוא זה שייתן לנו כאן את העבודה היותר קשה. אני מבין כבר עכשיו שהאינטגרנד יהיה פונקציה זוגית. יהיה לי כאן x כפול לא סינוס אלא קוסינוס, סך הכל פונקציה זוגית, אז כבר עכשיו אני הולך להכפיל כאן 2, אינטגרל מ-0 עד 1 על x כפול קוסינוס של n פאי x dx. ה-2 נובע מזה שלקחתי חצי מתחום האינטגרציה, ברגע שלקחתי רק את האזור הימני, אז הערך מוחלט של x הוא פשוט x. מכאן אני עושה אינטגרציה בחלקים, u שווה ל-x, v tag יהיה קוסינוס של n פאי x, v יהיה האינטגרל על קוסינוס שהוא סינוס, סינוס n פאי x חלקי n פאי, u tag כמובן הוא 1, אז הדבר הזה שווה לפעמיים כפול, יש לי כאן u v, כלומר x כפול סינוס של n פאי x חלקי n פאי מ-0 עד 1, פחות אינטגרל על זה כפול זה. אינטגרל על סינוס של n פאי x חלקי n פאי dx, הגבולות כאן הם שוב פעם מ-0 עד 1. האינטגרל הזה לא תורם דבר. למה? כשאני מציב את הגבול התחתון יש לי 0, כשאני מציב את הגבול העליון יש לי 1 כפול סינוס n פאי, כמו שהאינטגרל הזה נתן סינוס n פאי, גם כאן סינוס n פאי נותן 0. אז נשארתי עם האינטגרל הזה. כשאני מאנטגרל על סינוס, זה נותן לי מינוס קוסינוס. אז יש לי כאן מינוס, מינוס 1 חלקי n פאי, זה המקדם שכבר יש פה, מינוס 1 חלקי n פאי, כפול אינטגרל על סינוס, שנותן לי מינוס 1 חלקי n פאי, כפול קוסינוס n פאי x. מ-0 עד 1, ושכחתי את ה-2 הזה, אז אני צריך להכפיל פה ב-2.
מה אני מקבל סך הכל? כשאני מציב, יש לי כאן קודם כל 2 חלקי פאי בריבוע n בריבוע. עכשיו אני צריך להציב כאן, כשאני מציב את הגבול העליון, יש לי כאן מינוס 1 בחזקת n. כי כבר אמרנו שקוסינוס n פאי הוא מינוס 1 בחזקת n. כשאני מציב את הגבול התחתון, יש לי 1. עכשיו הדבר הזה אני מזהה שהוא בעייתי, כלומר, הוא בפני עצמו בסדר, אני יכול לכתוב אותו כתשובה סופית, אבל אני יכול לייפות אותה קצת. והדרך לייפות אותה היא לבדוק מה קורה. אם n זוגי, אז קיבלתי כאן מינוס 1 בחזקת n שזה 1, פחות 1, סך הכל קיבלתי 0. לעומת זאת, אם n אי זוגי, כלומר n שווה ל-2m פחות 1 למשל, אז קיבלתי מינוס 1 פחות 1, סך הכל מינוס 2, כפול 2, כלומר מינוס 4 חלקי פאי בריבוע n בריבוע. אז בשלב הזה אני רוצה לכתוב את התשובה הסופית שלי. אז f של x, הערך המוחלט של x, שווה ל-a0 היה 1. אבל אני צריך לזכור לא לשים 1, אלא a0 חלקי 2. ועוד סכום על, אני רוצה לקחת כאן את ה-bn כפול סינוס נותן לי 0, אז יש לי רק את ה-an. an נותן לי את זה, אבל אך ורק עבור n'ים איזוגיים. אז אני אכתוב כאן מינוס 4 חלקי פאי בריבוע כפול 2m פחות 1 בריבוע. הדבר הזה יכפיל את, אנחנו ב-an, אז הוא יכפיל את קוסינוס של n פאי x. אבל מהו n? n הוא 2m פחות 1. אז הפונקציה הערך המוחלט של x יכולה לבוא לידי ביטוי באופן הזה. אז מה ראינו כאן? קודם כל, ראינו את סדר הפעולות, חישבנו את a0, an ו-bn, והכנסנו לנוסחה. זה הכל. גם כן ראינו את השימוש בכלים של אינטגרציה בחלקים ושל זוגיות של פונקציה. הזוגיות של פונקציה הייתה מאוד מאוד משמעותית. כשאנחנו מפתחים טור של פונקציה עם, זה, עם זוגיות מוגדרת, כלומר משהו שהוא באופן מאוד ברור אי-זוגי, או משהו שהוא באופן מאוד ברור זוגי, מאוד כדאי לפתח את הטור הממשי ולא את הטור המרוכב שעליו נלמד בהמשך. למה? כי האינטגרלים האלה הפכו להיות מאוד קלים. הדבר הזה יתאפס, הדבר הזה יתאפס באופן כללי, להכפיל ב-2 ולעבור לגבולות מ-0 עד 1, התגלה כמשהו שגם כן מאוד מאוד הקל את התהליך כולו. זה לא מקרי שמה שקיבלנו כאן שהפונקציה האי-זוגית היא שילוב של מלא סינוסים, ושהפונקציה הזוגית לא מכילה סינוסים. זה דבר כללי לחלוטין, הוא תמיד יהיה נכון. כשאני מפתח פונקציה, יש לי כאן סימן שוויון. אם אגף שמאל הוא אי-זוגי, חייב שגם אגף ימין יהיה אי-זוגי. אם אגף שמאל זוגי, חייב שגם אגף ימין יהיה זוגי. לכן כשאנחנו מפתחים פונקציה זוגית, אנחנו חייבים לצפות לאיבר 0 חלקי 2 וקוסינוס, ולא לאיברי סינוס. אם קיבלנו סינוס, צריך לחפש טעות. בדומה, אם פיתחנו פונקציה אי-זוגית וקיבלנו קוסינוס, צריך לשאול בטעות. דבר אחרון, אם פיתחתי פונקציה, אם הייתי מפתח לא את הפונקציה x, אלא x ועוד 1. סך הכל להוסיף 1. אני יכול להוסיף 1 כאן לשני האגפים, נכון? אם אני מוסיף 1 לשני האגפים, זה עדיין יתקיים, וזה תהיה משמעותו של a0 חלקי 2. כלומר, כשאני מפתח פונקציה אי-זוגית עם הזזה, אני מצפה לקבל אך ורק איברי סינוס ועוד הזזה שהיא a0 חלקי 2.